בואו נעסוק, בואו נעסוק את האמרה. אולי שם יש פה. לא, אבל לא. טוב, שלום לכולם, בואו נחכה קצת לראות שאתם פה. תכף אני מסביר, לא לדאוג. בינתיים תהנו מהנוף היפה פה, של השומרון. טוב, אז שלום לכולם, בוקר טוב. אנחנו כרגע נמצאים במערב השומרון היפה והמדהים של ארץ ישראל, שאני אלך שם לנקודת נוף. אני אראה לכם בדיוק איפה אנחנו נמצאים. רק רגע. אוקיי, אז פה מולי נמצא רכס צרידה. זה רכס שהוא גם בעל משמעות היסטורית לעם ישראל. זה שטח ארכיאולוגי שגם הוא היום לצערנו באיום של השתלטות ערבית. אתם יכולים לראות מולי את ההתפשטות של הכפר הזה שממשיך לכיוון האזור הארכיאולוגי. צרידה זה שטח עם היסטוריה חשמונאית בו, ונוף מדהים ואוויר מדהים. אנחנו כאן בשומרון כמו שאמרתי, וכאן ביום שישי בבוקר הגיעו תושבים היישובים פה מסביב בשומרון להחזיק את חלקת האדמה שאני כרגע בקצה שלה ולנטוע בעצים. למי שתוהה, נכון, עכשיו אנחנו בשנת שמיטה, יש כאן רבנים שמלווים את האירוע וגם דיברו קודם והסבירו שבשמירה ומאבק על אדמות וכשאין ברירה אז גם נוטעים עצים ומאשרים את זה ומעודדים את זה במגבלות הקיימות שאנחנו עומדים בהם, כדי גם לכבד את התורה שלנו ואת ההלכה שלנו וגם לשמור על הארץ. ולכן יצאנו פה לשטח. כל העצים שאתם רואים, לעצים שתנועת אם תרצו היקרה שאני גאה להשתייך אליה תרמה פה לתושבים בשביל לעשות הנטיעות האלה. אז כל העצים שאתם רואים שתופסים פה את השטח אלה עצים שאם תרצו שומרים. ונועדו לשמור ולהגן על השטח הזה מהשתלטות של ערבים. כמו שאתם רואים מתחתיי הם כבר השתלטו, אתם רואים את עצי זית. כל השטחים האלה להשתלטויות לא חוקיות, והם הלכו וטיפסו לעוד ועוד שטחים, ואנחנו עכשיו החלטנו סוף סוף להחזיר ולתפוס שטחים גם כן, שטחים שהם צמודים ליישובים, שטחים שהם עתודות קרקע של ארץ ישראל. וככה שיצאנו לשטח, פשוט אנחנו באמצע העבודות והנטיות. אני אראה לכם טיפה את העצים מקרוב. רגע. צפריר! צפריר! הנה, בוא נראה, יש כאן עצים שכבר ניטעו באדמה. זה אקליפטי. אין, שתנה. עצים, עצי אקליפטוס, כאן. חלק כבר ננטעו. וחלק בתהליך, יש כאן תושבים ונוער וחבר'ה שהתגייסו למשימה, וזה לא היה המקום האחרון שאנחנו ניטע בו עצים. ושוב אני מזכיר גם פה שאתה כל מי שפה תורם לאם תרצו, תראו למה התרומה שלכם הולכת, ליישוב הארץ, לנטיות, להחזקת אדמות, לשמירה על ארץ ישראל. אז יש תמורה, יש תמורה. זה מתבטא בשטח, אז כמו שאמרתי, התושבים פה קיבלו את העצים האלה מתרומה של תנועת אם תרצו, שכל תרומה שלה מוקדשת לשמירה והגנה על הארץ שלנו,
אז גם במקרה הזה. וזהו, אני קצת מראה לכם עוד קצת מסביב. לעתודות קרקע חשובות ליישובים ולאזור. ולכן אנחנו פה כדי לעשות את זה. שוב, יש כאן את הרבנים שתמכו ואישרו ומעודדים, והרבה מאוד אנשים, תושבים ונוער שמגיעים פה לאזור כדי לתמוך ולסייע ולגרום לזה לקרות. הכנו להם אפילו פה בשלטים בערבית לשכנים, שלא יחשבו להתקרב לגעת. עולים, צריך לזה. כן. וזהו, שוב, אני תוך כדי עוד מעט אני גם רוצה לנטוע כמה בעצמי. אני אראה לכם עוד קצת כמויות אנשים פה שהגיעו, עוזרים ושותלים. זה מדהים לראות את ההבנה של החשיבות פה של הנטיעות, כי זה שומר על הארץ שלנו. והנה, לגעת באדמה, להרגיש אותה, לנטוע, לא רק להסתכל עליה ולהגיד אוי ואבוי ואוי זה נורא ואוי אין מה לעשות, אז יש מה לעשות, לנטוע ולנטוע ולהרחיב ולצאת מהגדרות ולצאת מהיישובים כדי לשמור על ארץ ישראל. אז כן, כתבו פה מרגש, באמת, באמת מרגש. וכתבו פה כמה שיש כאן עוד אזורים בארץ שצריכים סיוע. אתם שלחו הודעה על הדף, שלחו הודעה אלינו, אני מבטיח שננסה לטפל בכמה הדברים שאפשר. ותעודדו את מי שאיתכם לצאת החוצה, לארגן את היישוב, לארגן את הנוער. הנוער רוצה, הנוער מחפש את הפעילויות האלה, והנוער ישמח לקחת חלק. כמו שאתם רואים, כולם פה באו, אף אחד לא הכריח אותם לבוא. ולגבי מי ישמור על העצים האלה, אנחנו נשמור עליהם. זאת אומרת, אנחנו נתנו אותם ואנחנו נשמור עליהם ונגן עליהם, ולא צריך להגיד יותר מזה. זהו, אז מכאן ממערב השומרון, אני אחזור קצת לעבוד. מוסר דש לכולם, ושבת שלום, ותצאו מהבתים למרחבים, לטייל, לנטוע, צאו החוצה. זאת הארץ שלנו. שבת שלום לכולם.